בוקר טוב לדן שפירו, שגריר ארצות הברית בישראל. בוקר טוב, אודי. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? תשמע, אתה שומע את הדברים האלה, גם של אלי ישי בסוף הדברים, שבעצם אומר, אם דורשים מישראל לעשות מחוות כה עמוקות, מדוע האמריקנים לא עושים את הדבר המתבקש? לא בתמורה, אלא עניין של צדק, ומשחררים את ג'ונתן פולארד, שיושב 28 שנים בכלא. אנחנו יודעים שהעניין של מר פולארד דבר מאוד רגישי ואכפת להמון אזרחי ישראל. לדעתי אין קשר ישיר בין סוגיית פולארד והמסע מתן או שחרור אסירים כדי לקדם את המסע מתן. העובדות על פולארד הן ידועות. הוא עשה פשע כבד בארצות הברית, הוא עבר את מערכת המשפטים שלנו, קיבל את העונש שהוא קיבל, ועכשיו הוא יושב בכלא לפי העונש הזה. אבל הנשיא אובמה הבהיר לפני ביקור שלו במרץ שלמר פולארד יש כל הזכויות של כל אזרח ישראל, ואם הוא רוצה לבקש חנינה אז יש תהליך לשקול את הבקשה הזאת. בסוף השבוע פורסם בכמה כלי תקשורת שג'ון קרי בעצמו הציע לשחרר את פולארד תמורת שחרור ערבים אזרחי ישראל במסגרת הקבוצה השלישית של של המשוחררים הפלסטינים. האם הייתה הצעה כזאת של קרי? בלי להתייחס לאיזה סיפור מסוים, אני ממליץ לכולם לא להאמין בכל מה שקוראים בכל סיפור. אל תפגע בתפוצה שלנו כעיתונאים, שימינו ברוב לפחות. לא. זה ידוע שהיו שיחות בין ראש הממשלה ונשיא מדינה לבין הנשיא אובמה על העניין של פולארד בעבר. זה עלול שיהיו שיחות גם בהווה וגם בעתיד, ואולי בו זמנית לשיחות על קידום המשא ומתן, אבל אני לא רואה קשר ישיר ביניהם כמו שהוסבר בסיפור הזה. כלומר, אתה לא חושב שפולארד ישוחרר כחלק מעסקה מדינית? נניח יחתם הסכם מסגרת ופולארד ישוחרר כמחווה אמריקנית. אני מנסה אף פעם לא לנחש מה יקרה בעתיד, כי כל ההחלטות האלה יתקבלו על ידי הנשיא אובמה ומזכיר המדינה. וכפי שאמרתי, יש שיחות ביניהם, אז אני לא אגיד שמשהו לא יקרה, אני לא אגיד שמשהו כן יקרה. אני רוצה לעמוד על העובדות של העניין. אבל אדוני השגריר, אני חייב לשאול אותך ברמה המוסרית. תראה, בקשת החנינה של פולארד מונחת על שולחנו של הנשיא אובמה כבר 5 שנים. היא מחכה רק לחתימה, רק להחלטה. אתם כארצות הברית שרוצים מאוד לסייע לישראל, לנו, כבת הברית שלכם, אומרים שאנחנו צריכים לקבל החלטות קשות. בין ההחלטות הקשות האלה, ישראל משחררת רוצחים, אנשים שרצחו אזרחים ברחובות כאן, דבר שאמריקה אגב לא עשתה, ולא כמדיניות לא עשתה מעולם. האם זה לא הגיוני, לא מתבקש, שאם אתם מבקשים גמישות והחלטות קשות, גם אתם, דבר שהוא עניין של צדק פשוט, תעשו צעד אחד גם כלפי בת הברית שלכם ישראל בעניין הזה של פולארד? אני חושב שהעניינים האלו הם עניינים נפרדים. ההחלטה לשחרר את האסירים הפלסטינים כדי לקדם את המשא ומתן, זה הייתה החלטה קשה, ולפי דעתי ההחלטה אמיצה, כי זה בדיוק בגלל שזה החלטה לא פופולרית, ואנחנו יודעים שזה יום קשה במיוחד למשפחות השכולות, ליבנו איתם גם. העניין של פולארד אצלנו זה עניין משפטי, זה עניין של אזרח אמריקאי שעשה פשע כבד, שקיבל את העונש שקיבל, והשנים שלו
בכלא זה לפי העונש שהוא קיבל בבית המשפט האמריקאי. אם יש אפשרות לחנינה, או אם יש אפשרות לשקול בקשה של מדינת ישראל לקצר את, את הזמן שלו, אז זה אפשרי, אבל זה לא קשור לעניין הראשון. אבל אתה יודע שגם האזרחים הערבים הישראלים שאסורים בישראל, שאמורים להיות כביכול חלק מהחבילה הזאת, ישראל יכולה להגיד בדיוק אותו דבר, זה עניין משפטי, נגזרו להם עונשי מאסר עולם, ואין שום סיבה שנתערב בעניין המשפטי. אודי, אני חוזר ואומר שאלו דברים נפרדים, אבל המנהיגים שלנו, הנשיא אובמה וראש הממשלה ומזכיר המדינה, הם מדברים על שני העניינים, אבל אני תמיד מנסה לא לנחש מה יהיו ההחלטות שלהם.